טבח מנקה מאפרות, בודקים מסעדות בירושלים. אנחנו היום בטאקו לואיס. מאוד טעים, בשר לדעתי בבישול ארוך, יצא מצוין, ממש ממליץ. החריף יותר מדי מעודן לי, שמו לי פה לצלם שיראו, שמו לי הרבה חריף, חשבתי שיהיה לי חריף ויותר מדי מתחנף לחיך הישראלי כמו שהוא. אבל בשר, את זה, הכל טרי, הכל מצוין, אני מאוד ממליץ לו. האיכות של הפרודוקטים ממש טובה, מרגישים את זה, הכל טרי, הכל טעים, הכל נחמד. אני לקחתי בתוספת של טורטיות בצד, אני יכול ממש להרכיב לעצמי את הטאקו. גם מחיר משתלם וגם טעים מאוד. בשכלול, ככה כל מה שהיה פה, אני נותן ציון 9.5 מתוך חמדי, ממליץ לבוא. אז אני נותן